זה כיף גדול, עונג בלתי רגיל לארח כאן בתוכנית את שחר ושחר. שלום, בוקר טוב. טוב. שחר טיבי, שהיא אלופת עולם בגלישת רוח, ושחר צוברי, אתם בטח מכירים ממי קודם, מאמן הנבחרת ואלוף בעצמו. מזל טוב, שחר. תודה רבה. ברכות, באמת, זו התרגשות מאוד גדולה וכיף גדול לדבר איתך הבוקר. אז קודם כל תספרי טיפה על התחושות שלך, עכשיו טיפה כשהמים שוקעים לתוך גופך, והעובדה שראינו אותך אתמול גם מאוד מאושרת וגם עושה מחווה נהדרת ומרגשת לילי. כן, אני יכולה להגיד שאני עדיין מאוד נרגשת. היה 24 שעות מאוד מרגשות, זה הישג בלתי רגיל והכי גדול שבקריירה שלי בינתיים, ואני עדיין מתרגשת ואני מדברת איתך עכשיו וזה קשה עדיין לעכל את זה. זהו, התרגשות גדולה, שמחה גדולה. אבל אם הבנתי נכון מהדיווחים, שחר צוברי, נתחיל גם להגיד שמות משפחה בריאיון הזה, על מנת שנדע עם מי מדברים. זה היה די בטוח שהיא בדרך לשם, נכון? ביום שני, זה הייתה כבר שאלה של מקום שני או מקום ראשון, היא או קטי, אבל בסוף זה היה די ברור, נכון? כן, סך הכל באמת כל הישראליות, וגם במיוחד שחר הציגו יכולות מאוד מאוד טובות כל השבוע. אז זה היה מתבקש שנחזור עם תואר אלופת עולם. ואני מאוד שמח שזה קרה והבשיל, וזה מסמן דברים חיוביים לבאות. תכף נדבר על הבאות. זהו, מעניין אותי האם הישג כזה בעצם משריין את האולימפיאדה. לא, אני אלופת עולם, אבל זה עדיין לא אומר שאני אייצג את ישראל במשחקים האולימפיים בשנה הבאה. כן, הבטחנו כרטיס לישראל בעצם, למשחקים האולימפיים בפריז, אבל השם שלי לא רשום על הכרטיס הזה, ועדיין יש קרב ארוך וקשה בדרך לשם, נגד חבורה של בנות לא פרייריות בכלל, כל אחת מאיתנו בנבחרת, ובכלל בשבוע טוב שלה יכולה לעשות מדליה בכל תחרות בינלאומית גדולה, שככה אסור להוריד את הרגל מהגז, וצריך לעבוד קשה בשביל להמשיך להישאר ברמה הזאת, והמטרה היא בהחלט המשחקים האולימפיים, אבל יש עוד מטרות בדרך. תגיד, שחר, אני לא יודעת אם אפשר לקרוא לזה שינוי, אבל אחרי טוקיו 2020, מה עשתה שחר שעושה את ההבדל? קודם כל, הוחלף הדגם, נכון? עברנו למשהו אחר. קודם כל, כן. קודם כל הדגם הוחלף, אבל הדבר העיקרי ששחר עשתה מטוקיו זה בעצם לעבור מסירת 470, שהיא סירה זוגית והיא חזרה לגלישה. בעצם שחר הייתה גולשת בעבר וצברה הרבה מאוד ניסיון תחרותי וניסיון טקטי ב-470, שזה סירה זוגית, ואת כל זה היא הביאה וחזרה לאהבה הראשונה שלה, שזה הגלישת רוח. ועכשיו היא מביאה את כל היכולות ואת כל הניסיון לידי ביטוי. וסך הכל בעצם שחר מתאמנת עם נבחרת מאוד מאוד חזקה, הן דוחפות את כולן, כל אחד דוחפת כל הזמן קדימה באימונים. וזה מה שמאפשר לנו בתור נבחרת ובתור מדינה בעצם להביא את התוצאות האלה. וכן, סך הכל יש תחרות בריאה, טובה, חיובית לקראת המשחקים האולימפיים. והמטרה העיקרית בעצם זה להביא נציגה לאולימפיאדה שמועמדת לזהב. ואני מבסוט שאנחנו מוכיחים את תחרות אחרי תחרות. תגידי, שחר רבת, איך שחר רבן עושה את ההבדל בעצם העובדה שהוא מדליסט אולימפי בעצמו? כלומר, עזבי את המודל, אבל התובנות שלו, את מרגישה את ההבדל? כלומר, רק מישהו שחווה את זה יכול להסביר לך ברמת הדיוק איך הוא רואה את הדברים ומה את צריכה לעשות? אני חושבת שהניסיון של שחר הוא בלתי ניתן להשוואה. הוא כנראה הספורטאי באיגוד השייט בין המנוסים ביותר, הוא וגל פרידמן, והעבודה שהוא עושה איתי, שהוא עושה עם הנבחרת, באה לידי ביטוי בכל הניסיון שהוא צבר לאורך השנים, אם זה בזכייה במדליות ואם זה בלהיות בטופ של הטופ.
ולהילחם על מדליות באליפויות עולם ואליפויות אירופה. הוא מכיר את זה מבשרו, ואני חושבת שהוא מצליח להעביר לנו את זה הכי טוב שאפשר, וככה מצד ראשון. זהו. לירן שטראובר איתנו באולפן בעצמו, יש לו איזה עניין או שניים עם ספורט, קצת, גם הוא רוצה לשאול אתכם. שחר צוברי, בוקר טוב. השאלה הכי גדולה בעצם, מה יותר קל, או מה יותר קשה אני אשאל, להתחרות או לאמן? תשמע, אני סך הכל תחרותי, אז אני מביא באמת את כל היצר התחרותיות הזאת, אני מביא גם לעולם האימון. אני כל הזמן, אתה יודע, אומר לספורטאיות, אני רוצה לנצח את המקבילים שלי, אני רוצה להיות יותר טוב מהם. אז אתם, הגולשות, תנצחו במים, ואני אנצח דרך הסירת מנוע, וכמובן דרככם. וכן, באיזשהו מקום זה הרבה יותר קשה, כי השליטה לא נמצאת אצלך. אתה רק יכול לכוון, לעזור, להדריך. הרבה מאוד מצבים גם לא להפריע. וזה לא פשוט, אבל זה חלק מהעבודה, וזה מאוד מאתגר, וזה כיף. שחר, לדעתי עברת גם שינוי אישיותי. אני זוכרת אותך הרבה יותר יצרי ברעיונות, פותח מבערים, פתאום אתה ממתן, אחריות. לא יודעת, זה משפחה, ילדות, תפקיד אימון, מה זה? פרופורציות, נראה לי זה הכל ביחד. זקנה, מה? תראי, בגדול באמת יש לנו מערכת מאוד מאוד טובה שעוזרת ותומכת מהוועד האולימפי לאיגוד השייט, לשיתוף פעולה בין המאמנים, קוראים הרבה דברים חיוביים באיגוד השייט. אז ככה שמה שאת מדברת, היצריות וכל הזה עדיין נשארה, אבל באמת הולכת למקום יותר חיובי, ואין מה לעשות, דברים שאתה רואה בתור ספורטאי שהם ממוקדים ספציפית אליך, פה אני מסתכל עם הניסיון בצורה הרבה יותר רחבה ובריאה יותר לנבחרת. יש לנו שנייה? בטח. אני אשמח לדעת שני השחרים. האם אחת ולתמיד אתם יכולים להסביר את סוד הקסם הישראלי בענף הזה? ים. גרים ליד הים. שניהם לא, אלטים, באופן כללי. תגידו אלטים. זו התשובה הנכונה. לא, לגור ליד הים זה דבר אחד, הרבה גרים ליד הים, ויש המון המון מדינות שיש להם ים, אבל אף אחד לא נדמה שלא מצטיינת בתחום הזה כמונו. אני חושבת שזה הרבה עניין של מסורת. הזכרתי את אליפות עולם לפני 10 שנים של קורזיץ, לא סתם, כי אני חושבת שהיא באמת סללה דרך שאנחנו בסוף רק הולכות בה. ואם זה גל פרידמן ושחר והדור הוותיק, מה שנקרא, שסללו את הדרך, צברו ניסיון, צברו את הכלים, צברו את הידע, ואנחנו כרגע משתמשים בו. וזה משהו שבנינו עם השנים, ואני מקווה שגם נמשוך קדימה, ואני שמחה שאנחנו קוצרים פירות כרגע, והגענו למעמד הזה עשור מהפעם. מאוד מודה לכם שהצטרפתם אלינו, ושוב הרבה ברכות, כיף גדול וכבוד גדול, ואני לא רוצה שתפספסו את הטיסה חזרה, אז תודה רבה שהצלחתם להצטרף אלינו משם, משדה התעופה. תודה רבה. תודה רבה לכם. ביי, בוקר טוב.